אני ירדן יעקב, שנה ב', לומד הנדסת מחשבים פה ברופין. כרגע יש לי הפסקה בין השיעורים. אני הולך להכין לעצמי קפה במכונה. אז אני ניגש למכונה. דבר ראשון אני מסתכל שיש מים. יש מספיק בשבילי לפחות. אני פותח את המכונה, בודק שאין קפסולה בפנים ומכניס את הקפסולה שלי. סוגר את זה עד הסוף, לוקח כוס אחת. שם את הכוס מתחת לפתח ולוחץ על הקפה שאני רוצה. אני רוצה בינוני, לא ארוך ולא קצר. ומחכה. לא ארוך מספיק בשבילי, אני אפילו מעריך עוד אותו. מספיק. וזהו, אני שותה בלי סוכר, בשבילי. אני יכול לשבת עכשיו בשולחן שלי וליהנות מהקפה.